אני רגע רוצה לפתוח את הגלידה שלי. תקבל, אני רואה משהו? לא בזה, גרד. זה הגרד. אתה רשאי לראות? לא, הוא מתחבא לא? שם. הוא עושה אני אראה אותו פה. תסמן למה שסימנתי שזה הגרד. רגע, יש רגע. מצב שאני אראה אותו שם, הנה. פגעתי? הוא עולה באש, הוא עולה באש. כן, לא, אני אומר, מה זה ברח? מנסה לברוח. הנה הוא, משהו אחר. תהרוג אותו. זה לוג'י, תהרוג אותו. טעון? יאללה, גרד, עיניים על הגרד. זה לוג'י, הם בנו שם משהו, הם בנו שם עם. עצור. תחליף ל-HD. אם בטח יבוא עם RPG. ברגע שזה נשרף, סע מפה. נו. ואז זה 30 שניות הכי ארוכות בחיים שלי. ראינו, ירה עלינו טוב. סע. מה? נראה לי הרגתי אותו בזמן כדי שהוא ירה עלינו טוב, והרגתי אותו בזמן. שים HP ותראה אותו. זה בים, עצור. AP טנדה? כמה מרחק? 500. נו. פגוע. טוב, לך אחורה, לך. למה? יורה עלינו טוב, אל תתווכח. מה מפחיד אותי? תראה בו. הוא צץ. הוא מפספס. שמאלה. רגע. get fucked. וואו, אנחנו מזיינים אותם. עוד מה שירה בנו עכשיו. לא יודע מה זה. הוריד לנו את הטראק ימין. אני שמע אותו. הנה, נוף. ראיתי. הטנק שלהם? מה זה? כן, זה טוב. אני מסתובב אליו. תמשיך, תראה בו. יאללה. תראה בו. אני יורה בו. מורק תאכל זין! 1000 זין!